היי. בסרטון זה נסביר איך לרשום חברה באמצעות אתר הפעולות המקוון של רשם החברות ללא צורך באימות מסמכים על ידי עורך דין. יש להקליד במנוע החיפוש תאגידים אונליין ולהיכנס לאתר הממשלתי אתר הפעולות המקוונות תאגידים אונליין. יש להקליק על אתר הפעולות ומתוך לשונית כל שירותי רשות התאגידים יש לבחור בלשונית חברות. בדף זה ניתן לראות את כל הפעולות שניתן לבצע או להגיש באופן מקוון ברשם החברות. כדי לרשום חברה, יש ללחוץ כאן. כעת, יש לבחור את סוג החברה. חברת יחיד, חברה עם בעל מניות אחד בלבד, שהוא גם הדירקטור היחיד בחברה. כעת, ייפתח דף של מערכת הזדהות ממשלתית לצורך זיהוי. עוד לא נרשמתם למערכת ההזדהות הממשלתית? לחצו על הרשמה ועקבו אחר ההוראות. לאחר ביצוע ההזדהות, יתחיל תהליך רישום החברה. זה המסך שהופיע בפני מי שאינו עורך דין. יש לאשר את ההודעה וללחוץ המשך בקשה כדי להמשיך בתהליך. זה המסך שהופיע כשיוצר הבקשה עורך דין, ניתן לבחור בין המסלולים. באשר במסלול החדש, אין צורך לצרף מסמכים מאומתים וסרוקים, הבקשה תעובר לאישור מקוון של כל בעלי המניות. כעת, יש לבחור את שם החברה ולציין לפחות שלוש חלופות בהתאם לסדר העדיפות. ניתן להוסיף גם שם באנגלית. בסיום יש ללחוץ הבא. יש להקליד את הכתובת הרשמית של החברה, אשר תופיע במידע הזמין לציבור באתר רשם החברות ובנסח החברה. ניתן להוסיף כתובת למשלוח דואר, רק אם מדובר בתא הדואר. בסיום יש ללחוץ הבא. יש לסמן האם אחריות בעלי המניות אינה מוגבלת. יש מקרים בהם אחריות בעלי המניות חייבת להיות לא מוגבלת. למשל, חברת עורכי דין, רואי חשבון או חוקרים פרטיים. כאשר אחריות בעלי המניות אינה מוגבלת, אם מדובר בחברת עורכי דין, רואי חשבון או חוקרים פרטיים, יש לציין זאת. אם נבחרה אחריות מוגבלת של בעלי המניות, יש לסמן את אופן ההגבלה. הבחירה תשוקף בתקנון המובנה. יש לבחור את מטרות החברה מתוך האפשרויות המוצעות, ניתן לבחור את תחום העיסוק ומהות העיסוק של החברה. בסיום יש ללחוץ הבא. כעת יש לבחור בסוג ההון, מניות בעלות ערך נקוב או ללא ערך נקוב, וללחוץ הוספה. אם נבחרו מניות בעלות ערך נקוב, יש לבחור את סוג המניה, הערך הנקוב, סוג המטבע וכמות המניות. אם נבחרו מניות ללא ערך נקוב, יש לבחור רק את סוג המניה ואת כמות המניות. פרטים אלו ישוקפו בתקנון המובנה. בסיום יש ללחוץ הבא. לידיעתכם, במסלול המובנה המקוון ניתן לרשום כבעלי מניות ודירקטורים רק אזרחים ישראלים. לגבי אזרחים זרים ותאגדים, רישום חברה יתאפשר על ידי עורך דין במסלול הכולל צירוף מסמכים סרוקים מאומתים. יש להקליד את כל פרטי בעלי המניות כפי שהם מופיעים במרשם האוכלוסין, ולאחר מכן ללחוץ שמירה. ניתן להוסיף עוד בעלי מניות ובסיום ללחוץ הבא. יש לציין את פרטי המניות המוקצות לכל בעל מניה ולבחור את סוג ההחזקה. שימו לב, הקצאת מניות משותפת בנאמנות מתאפשרת בשלב זה רק בהגשה ידנית. בסיום יש ללחוץ הבא. יש לציין את פרטי הדירקטורים. אם מדובר בדירקטור שהוזן כבעל מניות, ניתן לבחור אותו מתוך הרשימה. במקרה אחר, יש ללחוץ תחילה על כפתור הוספה. לידיעתכם, לא ניתן למנות קטין כדירקטור או אדם שמוכרז כמוגבל באמצעים או פושט רגל. בסיום יש ללחוץ הבא. ניתן להוסיף בעלי תפקידים בחברה, וכן לציין כמוסמך לדווח בחברה גם אדם שאינו נושא משרה. אין הכרח למלא פרטים במסך זה, אך עדכון אדם כמוסמך לדווח יאפשר לו להגיש עדכונים עבור החברה. בסיום יש ללחוץ הבא. יש לסמן את הוראות בתקנון לעניין סעיף 175 לחוק החברות לצורך קבלת פטור מצירוף מאזן לדוח השנתי. סימון כן בכל התשובות מאפשר לחברה לא לצרף מאזן לדוח השנתי. יש לציין אם יוטלו מגבלות על פעולות משפטיות ועל מורשה חתימה בחברה. ניתן להוסיף סעיפים והוראות נוספות כרצונכם מעבר לסעיפי החובה אשר ישתלו באופן אוטומטי. כדאי לעיין במסמך הוראות ברירת מחדל בחוק בו מפורטות ההוראות החלות לפי חוק החברות על חברה כל עוד לא נקבע אחרת בתקנון. בסיום יש ללחוץ הבא. במסלול זה אין צורך בצירוף מסמכי הצהרות ותקנון, כיוון שאלו מופקים ומאושרים על ידי הגורמים הרלוונטיים באופן מקוון.
ככל שצריך לצרף מסמך אחר, כגון אישור כלשהו מהרשויות או אישור לרישום החברה בשם המבוקש, יש להוסיפו כאן. בסיום, יש ללחוץ הבא. כאן יופיעו נתוניו של האדם שיצר את בקשת הרישום. יש למלא את פרטי ההתקשרות של יוצר הבקשה. בסיום, יש ללחוץ הבא. ניתן לראות את אופס הבקשה והתקנון המובנה שהופקו על בסיס הנתונים שהוזנו. שם החברה ייקבע רק לאחר אישור רשם החברות. ניתן לבצע עדכון לבקשה, יש ללחוץ על עדכון בקשה ומחיקת טופס הבקשה והתקנון, ולחזור לתחילת ההליך. לאישור ההצהרות והתקנון יש לסמן V, בסיום יש ללחוץ הבא. מסך זה מיועד לחתימת בעלי המניות והדירקטורים בחברה בלבד. אם יוצר הבקשה אינו בעל מניות או דירקטור בחברה, יש לדלג על מסך זה. בסיום יש ללחוץ הבא. כאן יופיעו פרטי בעלי המניות והדירקטורים בחברה. יש לציין את כתובת הדואר האלקטרוני לצורך שליחת הודעות לגבי המשך תהליך הרישום. שימו לב, פרטי מגיש הבקשה לא מופיעים בעמוד זה. בסיום יש ללחוץ הבא. בשלב הבא יש לשלם את אגרת רישום החברה. מיד לאחר מכן, הודעות יישלחו לבעלי המניות והדירקטורים לצורך חתימתם המקוונת. ניתן לשלם את אגרת רישום החברה באמצעות שרת התשלומים. יש לציין על גבי שובר התשלום את שם החברה המוצע, או את שם הדירקטור, או בעל המניות, או יוצר הבקשה, בהתאם לפרטים שהוזנו בבקשת רישום החברה. אם בוצע תשלום מראש של האגרה, יש לצרף כעת את הקבלה, ללא שינויים ידניים על גבי השובר. לידיעתכם, בעלי המניות והדירקטורים בחברה יוכלו לחתום באופן מקוון רק לאחר תשלום האגרה. אם הבקשה לא תיחתם על ידי כל בעלי המניות והדירקטורים תוך 10 ימים, הבקשה תבוטל. כעת, באפשרות בעלי המניות והדירקטורים בחברה להיכנס לאזור האישי באתר תאגידים אונליין, ולאחר הזדהות באמצעות מערכת ההזדהות הממשלתית, עליהם לבחור בחתימה. כעת, יש להוריד את המסמכים ולאשר את ההצהרות. לאחר שכל בעלי המניות והדירקטורים בחברה ישלימו את אישור ההצהרות, הבקשה תוגש מיידית לבחינת רשם החברות. באזור האישי של יוצר הבקשה יופיע סטטוס הבקשה ופירוט לגבי חתימתם של בעלי המניות והדירקטורים בחברה. הבקשה הוגשה. בהצלחה!